את הציפור, החיה ייקח אותה, ואת עץ הארז, ואת שני התולעת, ואת האזוב, וטבל אותם, ואת הציפור החיה. בדם הציפור השחוטה על המים החיים, והיזה על המתאר מן הצרת שבע פעמים, ותיהרו ושילח את הציפור החיה על פני השדה, וחיבס המטהר את בגדיו, וגילח את כל שערו, ורחץ במים, וטהר, ואחר יבוא אל המחנה, וישב מחוץ לאהלו שבעת ימים. והיה ביום השביעי, יגלח את כל שערו, את ראשו ואת זקנו, ואת כפות עיניו, ואת כל שערו יגלח, וכיבס את בגדיו, ורחץ את בשרו במים, וטהר.